בחיל האופק נושאים את עונשם 240 נערים, בהם מי שהיו מעורבים בעבירות קשות, כמו סחר בסמים, שוד ואפילו רצח. הם אסירים לכל דבר, אבל גילם הצעיר הוא כר נוח לשיקום, ולכן משקיעים בהם מאמץ מיוחד. קורס עוזרי מאמנים עם כוכבי הפועל תל אביב, כדורגל, שנערך בימים אלה, זוכה לביקוש רב בכלא. הנה כתבתו של ריאד דלי. תחושה כיפית, תחושה שאתה נמצא מול קהל, כאילו מרים לך, כאילו שאתה, שכולם מוחאים לך כפיים. במקום לשלוט באגרסיביות על קבוצה, נגיד לזה, לשלוט להראות את הכוח שלך, אתה מראה את הכוחניות שלך באופן חיובי. להיות בפנים ובכל זאת להרגיש בחוץ, זה המינימום שכל אסיר היה מוכן להתפשר עליו. כשמדובר בבני נוער שהמבוגר בהם הוא בן 18, הדבר נכון שבעתיים. אני הרבה חושב על הכדורגל, כי בחוץ הייתי מתאמן גם, אז אני חושב הרבה על הכדורגל, אם אני באמת רוצה לחזור, אם יהיה לי את הכוח לחזור אחרי שהייתי בבית סוהר, לחזור לכדורגל. וליום שכזה של אשליית חופש, מור בן 15 חיכה הרבה זמן. עוד מעט הוא יעלה על המגרש במדי הפועל תל אביב לשחק מול הכוכבים שלה. סלים טועמה, ברוך דגו, טל חן ושי אבוטבול. אני מרגיש כאילו שהכל תלוי בי, שכאילו זה עומד הכל עליי. וזה כאילו אני צריך להיות הכי טוב. הכי טוב שאני יכול בשביל להצליח וגם בשביל הקבוצה. פעם ראשונה בבית סוהר? כן, שלנו פעם ראשונה חוץ מסלים. סלים? סלים פעם שנייה. פעם שנייה? הייתי לפני 4 שנים. וזה הרגע שהמתינו לו. בצדם האחר הפנימי של הסורגים חיכו האסירים הצעירים בציפייה לצפצוף המראי של הדלת. בימים כתיקונם, לצפצוף הזה אפקט מלחיץ, מרגיז, לא היום. לחץ. איזה מין לחץ. חשבת להיפגש אותם בסיטואציה כזאת? החיים שלו. אבל למה? דווקא סיטואציה טובה לראות אותם פה. לראות אותם בכיף. עוד קרוב כל כך? בחיים לא. ברור, אתה גם שחקן וגם יש לך עוד עבודה? כן, ברור, בתור דוגמה. המבוכה עברה, הקרח נשבר, ובתוך התאים זה נראה כאילו מדובר במפגש בין חברים ותיקים. עשית זה בסדר. לא תכננו להיכנס לבית מלון, אבל גם לא תכננו להיכנס לדבר כזה. עמוד פה דווקא. זהו בית הסוהר אופק. כאן יושבים כ-240 אסירים, בני נוער שנשפטו על עבירות שונות, מעבירות קלות יחסית כמו פריצה ועד שוד מזוין ורצח. למה אתה יושב פה? אני? כמה, נגיד. אם אתה רוצה? סחר בנשק ושוד מזוין. בן כמה אתה? אני לפני חודש 16. על מה אני יושב פה? אני על אלימות, על דקירה. הכרתי מישהו, זה תיק ראשון שלי, פעם ראשונה שלי שאני בבית סוהר, ופעם ראשונה שלי שיש לי בכלל תיק במשטרה. מדובר על נערים שלא ידעו גבולות בחוץ, לא ידעו חוקים, נשרו מכל מסגרת שהייתה להם, ובסופו של דבר לכאן הם הגיעו כאל התחנה האחרונה. אופק זה התחנה האחרונה בדרך לשיקום. מי חשוב במדינה דמוקרטית? מי הוא הראשון? שגרת היום כאן דומה לזו של בית סוהר רגיל, בדגש על ניסיונות שיקום. בית ספר, חוגים שונים כמו צופים ותיאטרון, כך גם בגרויות. ביום שהגענו, היו כמה שקיבלו תוצאות הבחינות שעשו. קיבלתי 3 יחידות מתמטיקה, 98, ו3 יחידות באנגלית, 86, ובאזרחות קיבלתי 66 גם. באמת מגיע לך.
בכל יום הם פוגשים את מחמוד אל-עבד. הוא בעצמו ישב 14 שנים בכלא על סחר ושימוש בסמים. היום הוא מנסה לחסוך מהם את המסלול הקשה שהוא עבר בחייו. הרבה דרכים נחסמו בזה שהייתי בגלל שהייתי פה. הרבה דברים נחסמו לי, כמו צבא, כמו הרבה דברים. הרבה אנשים מסתכלים על זה בצורה של כמו סטיגמה, ישבת בבית סוהר, אתה לא מתאים לנו, לא מתאים לחברה שלנו. אני 14 שנה בבית סוהר, אני אישית, אני אומר לך, 14 שנה, אני היום חבר מועצה, נבחר ציבור, אני יכול להגיד לך, אני היום נבחר ציבור בחוץ. מעבר לזאת, אני גם סטודנט שלומד באוניברסיטה פתוחה. אתה זה שמזמין לעצמך את התמונה. את הסטיגמה, זה אתה מזמין. נכון. סטיגמה של עבריין אתה הזמנת, עכשיו תזמין סטיגמה של נורמלי, חיובי. פה פותחים לכם את הדלת בחוץ. כלומר, לכם יש את האפשרות שכשאתם משתחררים, לבוא לבית נוסף. וזה המקום שבו הפועל כתר תל אביב נכנסת לתמונה. בעזרת המועדון עברו נערים אלי קורס עוזרי מאמנים בכדורגל. במובן מסוים, זהו צ'ופר למי שהפגין רצון להשתקם. מה נותן לכם את הכוח? לקום בבוקר וללכת, יעני, לא יוצא לכם מצב שאתם אומרים, אין לי כוח היום להתאמן, אין לי כוח היום ללכת לשחק כדורגל. אנחנו אוהבים את מה שאנחנו מתעסקים בו, וזה הדבר הכי חשוב. מעבר לזה, זה פרנסה שלנו, לכל אחד יש בבית אישה, ילדים. גם אנחנו גדלנו בשכונות המצוקה, שי וטל וסלים, ואני חושב שזה ירחיק אותנו מכל הדברים הרעים שיכולנו, שיכול לפגוע בנו. וכדורגל מאוד עזר לנו לבנות את החיים שלנו. הקורס שעברו אולי נטע תקווה בליבם, והמפגש עם שחקני הצמרת העלה חיוך מה על הפנים שלהם, אבל המציאות של הנערים האלה היא מציאות של בית כלי. מקצתם עדיין ילדים, רובם התבגרו בטרם עת. יש כאלה שבאים אליך, אומר לך הסביבה וההורים והבית ולא יודע מה, כל זה לפי דעתי הם. כשהבן אדם יתחיל להסתכל על עצמו, יאשים את עצמו, יגיד אני טעיתי, אני עשיתי, אני משלם, אני עושה, אני משנה, זהו. מה עשית? מה אני עשיתי? שוד מזוין, מור הוא מאלה המנסים לתכנן את המחר. הוא לא יישאר כאן הרבה זמן, עוד כמה חודשים. אני רוצה דווקא לעסוק בכדורגל, אני רוצה לנסות את המזל שלי להיות שחקן, ואם לא ילך לי להיות שחקן, אז אני גם מעדיף להיות עוזר מאמן. אני חושב שזה תפקיד גם די גדול. למרות שאתה לא משחק על המגרש והקהל לא מוחא לך כפיים, אבל זה גם, זה הרגשה כיפית לראות שאם הקבוצה שלך מנצחת, אז זה גם אתה, זה הרבה תלוי בך גם.